הליכוד זה נכון. העתיד שלי, הביטחון שלי, הליכוד זה נכון. בדרך שלנו נביא השלום, בלייה עלייה, הגשמת החלום. כולנו ביחד, כל אחד לחוד, יודעים שזה נכון, זה הליכוד. בסוף זה או טיבי או ביבי. They said it publicly. I told is Gantz he's also right wing, you know? I mean, I am not psychiatric, but it can be diagnosed as TB phobia, for example. או ממשלה של גנץ עם טיבי, או בחירות רביעיות, או ממשלת ימין עם ליכוד חזק בהנהגתי. נתת הכל לליברמן, נתת הכל לגנץ, נתת הכל לטיבי. גנץ תלוי באחמד טיבי. ובלי התמיכה של אחמד טיבי ואיימן עודה בכנסת, אין לגנץ ממשלה. רוצה שתדעו את זה. הליכוד זה נכון. אחמד טיבי אומר, אל תפעל בעזה. גנץ לא יכול לפעול בעזה. אחמד טיבי יגיד לו, אל תפעל מול סוריה, כן? מול איראן, או נגד איראן בסוריה. גנץ לא יכול לפעול. אחמד טיבי יגיד לו, אל תכיר. והוא אומר לו, הוא אומר לו, אתה תכיר בריבונות שאנחנו הבאנו, בהחלת החוק הישראלי, על בקעת הירדן וצפון ים המלח, אתה לא תהיה ראש ממשלה, תהיה ראש אופוזיציה, אז הוא לא יכיר בזה. גנץ לא יכול להרכיב ממשלה בלי התמיכה של אחמד טיבי והרשימה המשותפת בכנסת. הוא לא יכול. את זה מנסים להסתיר. I don't really like this love from Netanyahu because it's a real incitement. He is focusing in Ahmed Tibi, Ahmed the Arab, trying to incite his right base, Jewish base, saying, look, the Arabs are controlling the government. Ahmed will decide who will be the prime minister, not you. Go and vote.